שלום לכולם, בסרטון הזה אנחנו רוצים לדבר על קלאסטר של ויספר על ה-Evillability שלו. שימו לב, ברמת קלאסטר יש לנו שירות של DRS, שכרגע הוא כבוי, נדבר עליו בסרטון הבא. זה למעשה שני השירותים העיקריים של הקלאסטר. יש גם ויסן אבל ה הזה קשור לסטורג' ודורש רישיון נפרד, כרגע לא נדבר עליו, בואו נתרכז ב-VSphere זמינות גבוהה, שזה השירות שבודק. את ה-ESXים הפיזיים, ואם מישהו לא עונל לא או מישהו נפל, אז הוא לוקח את המכונות הווירטואליות שהיו עליו ומרים אותם על ESX אחר, על זה שנשאר חי ועובד, והכל אוטומט בלי לחכות למנהל רשת. זה הרעיון של הייבליביליטי בגדול, זמינות גבוהה. כמובן שהדיסק עם מערכת ההפעלה ועם כל המידע של אותה מכונה וירטואלית, חייב להיות בסטורג' משותף, בסטורג' חיצוני. כדי שכל ה-AXים יוכלו לגשת לאותו storage ולהרים את המכונה הווירטואלית במקרה הצורך. ומה יש לנו פה במאפיינים של הזמינות הגבוהה? משום מה הכל אפור פה, נבטל את ה-high-vulability ונדליק אותו מחדש, רק כדי שהממשק הגרפי יתעדכן. דרך אגב, ככה אתם מבטלים את השירות הזה של ה-high-vulability, של הזמינות הגבוהה. אם אני עושה אוקיי, תראו, השירות מתבטל. אם אני אחזור ל quick start פה באדיט של השלב הראשון של קלאסטר בייסיקס, באדיט שלו אתם רואים High-Valibility התבטל. למעשה הדבר הזה זה כמו בקונפיגר ויספר Vsphere לעשות אדיט ולהדליק אותו פה. אוקיי, אז מה יש לנו בתוך ההגדרות של High-Valibility? איזה אפשרויות יש לנו פה באדיט שלו? קודם כל, יש לנו פה אפשרות להפסיק את המוניטורינג, את הבדיקה של ההוסטים, זה כאילו ניתוק זמני של ה Availability במקום לנתק אותו גלובלית, מנתקים אותו זמנית. הניתוק הזמני הזה מנתק את המוניטורינג, את המעקב אחרי ה-A-SXים. בקיצור כמו סגירה זמנית, זריזה כזאתי לכמה דקות וזהו. דרך אגב, הדבר הזה מבטל מעקב רק אחרי e אבל משאיר מעקב אחרי מכונות וירטואליות. מה האופציה הראשונה אומרת? מה קורה אם e נופל? מה אנחנו נעשה? אנחנו פשוט נעשה ריסטארט למכונות וירטואליות ב-E-SX אחר. אפשר גם לעשות דיסייבל, ואם אני עושה דיסייבל, כלום הוא לא יעשה. שרת פיזי נפל, V-Center לא יגיב לנפילה של ההוסט. כאילו לא יעשה כלום, כמובן שזה לא מה שאני רוצה, אני רוצה שיעשה ריסטארט כשיש הוסט פיילר, כשיש נפילה פיזית של השרת VMs will be restarted על שרת אחר ואפשר גם לעשות דיליי בין ההדלקות של המכונות. דרך אגב פה אני יכול גם לקבוע מתי המכונה הבאה נדלקת, ברגע שהראשונה נדלקה, ברגע שהראשונה נדלקה וקיבלה את המשאבים הדרושים לזיכרון ומעבד, ברגע שהדרייברים שלה, של הגסט התחילו לעבוד או כשאיזושהי אפליקציה משלי נתנה אוקיי. ברירת מחדל זה רסורס הלוקטת, זה אומר שהיא קיבלה את כל המשאבים שהיא צריכה של המעבד וזיכרון כדי לעבוד, ואז אפשר כבר להפעיל מכונה הבאה. אם בא לי קצת להתעכב אני יכול להגיד לא תתעכב נניח 20 שניות שאחד יעלה אחרי זה רק מכונה הבאה תעלה שלא יהיה לנו עומס יתר על הברזל שלנו. בקיצור יש פה כל מיני הגדרות במקרה של הוסט פיילר. יש לנו פה גם הגדרות מה קורה כשהוסט איזוליישן כששרת איסיקס מבודד זה אומר שאין לו פתאום תקשורת מול e אחרים זאת אומרת הוא חי ועובד אבל לא מצליח לתקשר עם החברים שלו אז מה לעשות כברירת מחדל לא נעשה כלום הכל ימשיך לעבוד אפשר להגיד לו לכבות את המכונות הווירטואליות בצורה מסודרת ולהפעיל אותם על e אחר שהוא לא מבודד מהחברים שלו או שאפשר להגיד לו power off לנתק בכוח את החשמל של המכונות הווירטואליות, בניגוד לשאט דאון שמחבה לכיבוי מסודר של המכונה, כמו לעשות שאט דאון בווינדוס ולחכות שהווינדוס יתחבא פאור אוף מנתק לו את החשמל, היתרון של פאור אוף שהוא לא תלוי במה